follow. Follow me. קמנו כמו כל הזמן שלפעמים יש אזעקות, לפעמים יש בומים. רגיל, שומרים על ההנחיות, יורדים למטה, אין לנו מרחב מוגן בתוך הבית, יש לנו רק בחוץ מקלט שכונתי, לא הספקנו להגיע אליו, אז אנחנו בדרך כלל נכנסים מתחת למדרגות, ונמצא שם עד שההפסקה, עד שההזעקה, סליחה, מפסיקה. נכנסנו כולנו בערך 5 אנשים, לא הספקנו אפילו לסגור את הדלת של ארון נעליים, היה בום רציני בתוך הבית, כל הבית רעד. אני זוכר קצת פלשבקים, כאילו אש, עשן, דברים כאלה. בערך אחרי 20 דקות במקלט השכונתי, חזרנו לפה, ראינו שהבית שלנו, כמו שאתה רואה, כאילו מפורק, לא נשאר גינה, לא נשאר שום דבר. החדרים בקומה למעלה, סדקים במטבח. נהיה נזק שהוא לא נעים ולא כיף לחוות את זה. במיוחד שאתה גר במדינה הזאת ואתה רוצה שיהיה לך ביטחון, ובצפון אין לך ביטחון. ואני יודעת שצה"ל והצבא עושים מה שאפשר, וראש הממשלה עושה ונותן מה שאפשר לאזרחים, אבל כנראה זה לא תמיד מספיק. וצריך לתת שם מכה סופית בלבנון ולגמור אותם, לדעתי. שהתפרסם זה לא אכפת לי הנזק הפיזי.